את הידיים שלך. שלום. שלום, די, יטפית. חבר'ה, החלפנו צלם. למה שלא מפחד מהאוגרות. רגע. רגע, אל תעשה לה ככה. תגידו שלום לאוגרת פנינה. כל מי שרואה את הסרט. תירשמו לארץ. נכון, תירשמו לארץ, כי זה הולך להיות כיף. כי זה עומד להיות פורנייט. לא רק פיצוצים. יואו, גלת. בר, מה זה רע על החלק הזה? מה יש לך להגיד על החלק הזה? אל תרימו אותה מהשערות, מרימים אותה רגיל. מה איך מרימים? יודעת לרוץ. ככה? לא, ככה. מה איך מהשערות? לא לצלם. אוגר. לא לצלם אותי. בר, אתה אוהב אוגר? טובי בר. תראו את המבנה שבניתי להם בכוחות עצמי. מה נשמע? לא, ברק, תפיל אותה לשם. לא. חבר'ה, אוגר, לא. פנינה. תקחו אותה ממקום. היא נתקעה עם הרגל. יושקרה, נתקעה, די. די. אז כמעט אני הצליחה.